היי נשים עקרות, ושוב פעם אני מיכל, היום אני אעשה לכם את הסרטון מה בתיבת הדואר שלי שאני כל הזמן עושה. אז עמיקה, וואו זה כבד, שלחו לי את המייבש שיער החדש שלהם, וכן אז בואו נפתח, טאדאם! פה יש פה הוראות, ויש לנו את המייבש. ככה המייבש בעצם נראה, העיצוב מאלף, חייבת להגיד, מאוד צבעוני כזה, והכבל מאוד מאוד ארוך, ככה שאפשר ממש לעשות את זה ממקומות רחוקים. ואני רואה שיש פה שני גדלים, גודל אחד, שני גדלים. ראיתי מה? אני טובה. בעבר נראה. אוקיי. אז יש לנו גודל קטן יותר וגודל גדול יותר, ובעצם למי שלא הבין, מחברים את זה לפה, ואז אפשר להחליק את השיער, וזהו, לעשות שיער יותר חלק. או שאם אתם רוצים רק לייבש את השיער, פשוט ככה, רגיל. אז יש פה כפתור של קור, אם אתם רוצים את הרוח קרה. של חום, לכבות, להדליק. יש פה מלא כפתורים ככה שאתם יכולים ממש להתפרע. אוקיי, אז חיברתי את זה לחשמל. אני רק רוצה להראות לכם, הנה יש חלש וחזק יותר. בסדר, נפסיק. אני חושבת שהמייבש הזה מאוד מקצועי, כי באמת יש לו כל מיני טכניקות עבודה עם הכפתורים. מה שכן, חיסרון מאוד גדול בעיניי זה שהוא די כבד והוא ענק. ומשום שאני מאוד אוהבת את המוצרים של עמיקה, אני רוצה להגריל לכם את הדריי שמפו שלהם והספרי טקסטורה. שני מוצרים שאני מאוד אוהבת. השמפו יבש נגמר כבר. כמו שאתם רואים, אין בו כלום, כי הוא מושלם. והספרי טקסטורה, אני אוהבת להשתמש בו כשאני עושה תסרוקות מאוד מיוחדות, ואני רוצה שהשיער שלי יחזיק מעמד. אז אם אתם רוצים לזכות בשני מוצרי הטיפוח המושלמים האלה, כל מה שאתם צריכים לעשות, רשום בקופסת המידע פה למטה, מתחת לסרטון. מושלמים כמוך. די נא. אוקיי, אז עכשיו אני עם אימא שלי, אופרה, שבטח אתם כבר מכירים אותה מהסרטון תג האימא. אז טוסו, שזה חטיפי דגנים, שלחו לנו בעצם את הגרסה החדשה שלהם. ואני ואימא שלי בעצם ניתן את זה. אז יש לנו פה את החטיפי דגנים, שזה בטעם שוקולד מריר וקפה. את אוהבת שזה ללא תוספת סוכר, לי האמת לא אכפת שזה עם סוכר, אפילו שזה לא בריא. זה ממילא עם סוכר, יש כאן סוכרים, זה לא נכון שיהיה כאן סוכר לגמרי, כי יש סוכר בשוקולד המריר שנמצא כאן. זה 72 קלוריות לחטיף, אז כל חטיף כזה זה 20 גרם, ובכל קופסה כזאת יש 6 חטיפים. ללא חומרים משמרים, מכיל סיבים תזונתיים. כן, זה חמוד. האמת, אני לא כל כך אוהבת שוקולד מריר וקפה. אני מאוד אוהבת. ככה זה נראה בעצם. רואים ממש את השוקולדים. הקטע הוא שזה קצת קטן ודק, אז זה באמת נשנוש קליל, זה לא נראה לי משהו שיכול להשמיע אותך. זה מודע כיתה וזה לא נשבר. זה לא נשבר, את אינגסית, תתאמי איזה טעם מיוחד וטעים. אני קונה לכם הרבה חטיפי בריאות, כן? הרבה מאוד, מהרבה מאוד חברות, וזה בהחלט טעים מאוד. כן, טעים. שוקולד טעים. לא מרגישים את הקפה. את לא אוהבת קפה, אני מרגישה את הקפה, אז אני מכירה את הטעמים, את הארומה, לי זה היה טעים. לי, הטעם הזה היה מעולה. בסדר, זה נחמד מאוד טעים. עכשיו יש פה את טעם קוקוס. אני אוהבת קוקוס, אני לא יודעת אם אני אוהב את זה על חטיף. טוב, זה הקוקוס. זה בטעם עוגיות מרוקאיות, העוגיות הקשורות לפסח. כאילו, זה בטעם קוקוס, אבל אני לא אהבתי. אבל הקראנצ'יות והטריות כאן היא מעולה, אין מה להגיד. כן, אנחנו זה מזכיר עוגיות מרוקאיות של פסח, אני בכלל לא אוהבת עוגיות של פסח. כאילו, לא הייתי קונה את הטעם הזה. כן, עכשיו מרגישים את זה. אולי הייתי קונה את הטעם של השוקולד. ויש פה את הטעם שאני הכי פחות אוהבת, לא מתה על זה. יש לי את זה בדרך כלל במנות קרב בצבא, שזה בעצם בטעם חלבה. זה ריח. ריח טרי, מתוק. זה ממש בטעם חלבה. באמת?
אז בתוספת הרבה... מרגיש לי שזה כאילו זה חלבה. כנראה גם הרבה סוכר. אני לא אוהבת. זה לא מגעיל, אבל... זה כאילו... לא, זה לא מגעיל. אבל אני לא אהבתי. ולא אומרים איכס על אוכל. זה בטעם חלבה. מי שאוהב חלבה, זה מעולה. ומי שאוהב את הטעם הזה של הקוקוס, סליחה, הקוקוס והקפה שלי. מה הכי אהבת? ביי, אני הולכת לחדר. רגע, מה הכי אהבת את ה... קפה. האמת, גם אני הכי אהבתי את השוקולד וקפה, כי גם לא מרגישים את הקפה, שזה פלוס. תודה, אמא, ונמשיך בסרטון. בבקשה. אוקיי, ועכשיו אני אראה לכם שתי חברות באינטרנט שהן בעצם מחול, ויש לי סוד קטן, בקרוב עונת הנשפים, אז בחרתי רק שמלות של נשף, שנראות לי מתאימות. השמלות, הבת שלהם לא כזה איכותי, אבל הן מאוד זולות וחלק אהבתי יותר, חלק פחות, סך הכל הם עלו עליי ולדעתי הם נראו אפילו די טוב. הם שלחו לי גם חגורה כזאת שהאמת היא לא כל כך יפה והיא גם ממש לא איכותית. וזהו, אז אני מקווה שנהנתם מהסרטון ושיהיה לכם יום נפלא. ביי!